יומן הערב, אנחנו עדיין בנושא הוועדה לבחירת שופטים שמכונסת ממש עכשיו. שלום לפרופסור מרדכי קרמניצר. שלום רב. פרופסור למשפטים, סגן נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה. אומר לנו הפרופסור אברהם דיסקין שדיברנו איתו עכשיו, הוא בדק 150 מדינות, 149 מהן שם הפוליטיקאים בוחרים שופטים, ורק בישראל זו הוועדה הזאת שהוא קורא לה השיטה הגרועה ביותר בעולם. אז למה אנחנו צריכים אותה? אז יש לי בדיקה אחרת שאני רוצה לומר שהיא הבדיקה הנכונה. אני חושב שברבות המדינות שבהן מי שבוחר שופטים הם ועדות מעורבות של שופטים ושל פוליטיקאים ואנשי ציבור. זהו המצב שנעשה הולך ורווח בעולם. לאחרונה הוא נהגה רפורמה כזאת בקנדה, לפני שנים אחדות היא הונהגה באנגליה. אני לא יודע מאיפה פרופסור דיסקין לוקח את הנתונים שלו, שלפי מיטב ידיעתי הם חסרי שחר. חד וחלק. עכשיו, אתה יודע, בסופו של דבר הוא גם מדבר על, אתה יודע, לא ניכנס פה לוויכוח, כי אני לא יכול להכריע בוויכוח של שניכם, לי, אני לא בדקתי 150 מדינות, אבל כן בדקתי, איך מצביעים שלושת שופטי העליון בוועדה לבחירת שופטים, ופעם אחר פעם הם מצביעים כאיש אחד, יש להם איכשהו את אותה דעה על אותם מועמדים. אז אם זה ככה, למה צריך שלושה שופטים בוועדה ואי אפשר להסתפק רק באחד? אני אשאל אותך את השאלה באופן הפוך. הרי לפי מה בוחרים שופטים בסופו של דבר? בוחרים שופטים לפי האיכות של העבודה המשפטית שהם עשו. רוב השופטים שמתמנים, מתמנים מבין שופטי בית המשפט המחוזי, מיעוטם מתוך האקדמיה, וכדי להחליט אם מישהו מתאים או לא, צריך לענות על שתי שאלות. אחת, האם מבחינה הרמה המקצועית שלו, מבחינת מה שהוא כתב, הוא מתאים למשרה הרמה של שופט בית המשפט העליון, הוא צריך להיות משפטן מצוין, והוא צריך להיות בעל מזג שיפוטי. עכשיו תאמר לי בבקשה, מה לדעתך התרומה היחסית של חברי הכנסת ושל השרים שיושבים בוועדה כדי להעריך האם פסקי הדין של שופט א' הם יותר טובים מפסקי הדין של שופט ב'? והתשובה שלך היא שאין להם את זה, אז למה הם בכלל בוועדה? אז תשים את הוועדה הזאת, תרכיב אותה רק משופטים. לא, הם בוועדה כדי לתת לגיטימציה ציבורית מטעם כל רשויות השלטון, הרשות המחוקקת, המבצעת והשופטת, למינוי של השופטים. יש להם תפקיד מסוים גם לשים לב לשאלה האם ההרכב של בית המשפט, בכפוף לתנאי העיקרי והראשון שהוא המצוינות, גם משקף את החלקים השונים של החברה הישראלית. אבל ברור שהגורם הדומיננטי צריך להיות השופטים, ומה שיש לנו פה בעצם זה לא ויכוח ענייני על מבנה הוועדה שבוחרת שופטים, אלא השאלה, האם אנחנו משאירים את את בית המשפט ואת בחירת השופטים כאירועים א-פוליטיים, או שאנחנו מאפשרים פוליטיזציה גסה של בית המשפט העליון. אבל נגיד לך שהפוליטיזציה הגסה הזאת מתקיימת, אתה יודע, כבר עכשיו. למה זה לא לגיטימי ששרת המשפטים, שיש לה השקפת עולם מסוימת, במקרה הזה השקפת עולם שמרנית יותר, תרצה למנות שופטים שמזוהים עם האג'נדה שלה, שופטים מצוינים, עם מזג שיפוטי ועם ידע משפטי כמו שצריך, כפי שאתה אומר. למה זה לא לגיטימי? כי איכשהו נדמה לי שההתנגדות, או קראתי היום שיש את השופטים טוענים שאחד המועמדים לא קורץ מהחומר של העליון. איכשהו יש תחושה שתמיד זה בא מאותו מיליה, לאותם אנשים שמרנים, הם לא קורצו מאותו חומר, אבל השופטים הליברליים מהמחנה שלנו כן קורצו. אני מבין את הביטוי לא קורץ מאותו חומר, כי מתייחס לרמה המקצועית של אותו אדם. אני חושב שהמיליה האחד שמנו באים השופטים הוא אגדה שאף פעם לא הייתה נכונה, סתם השמצה. כך שאני מתקשה לראות מה הבסיס של דברי שרת המשפטים שבית המשפט אין בו שופטים שמרניים. לפי מיטב ידיעתי יש בו מספר ניכר של שופטים שמרניים, ובואו לא נבלבל לעצמנו את המוח. לא מדובר בשופטים שמרניים, מדובר בשופטים דתיים, בשופטים שמשתייכים למחנה הציוני דתי. ומהי הלגיטימציה הדמוקרטית ששרת משפטים שבאה מפלגה שיש לה 8 חברי כנסת תמנה עכשיו לפי השקפת עולמה, שופטים שמתאימים להשקפת העולם הזאת, שיכהנו בעוד שנים רבות מעבר לכהונה של שרת המשפטים הזאת? הרי שר בישראל מכהן 2. במקרה יצא לה למנות 4 שופטים. איזה היגיון יש שהשופטים האלה, חוץ מהשופט הערבי, אז אנחנו מדברים בעצם על 3 שופטים, יבואו כולם מהמחנה הציוני דתי? זה נראה לך הגיוני?
נשאיר, ונראה לי מטורף. נשאיר את השאלה הזאת בסימן שאלה, כי יש עוד מה לדבר על זה, אבל לצערי, זמננו קצר והסתיים. פרופסור מרדכי קרמניצר, אני מודה לך בכל זאת על השיחה הזאת. תודה. תודה לך. יומן הערב.